היי, מחר 1 לספטמבר, בשעה 6 בערב, עומדת לקבל מליאת המועצה החלטה שתשנה את איכות חיינו כאן, ותגרור אותנו למטה למטה. מחר תעלה להצבעה שתוצאותיה ידועים מראש, ההחלטה להצטרף לתאגיד מים. כן, העניין הזה כבר ירד מהפרק, הוא נדון בוועדת הפנים, התקבלה החלטה לדחות ולהסדיר בחקיקה את אי חובת ההתאגדות. אז למה בזיכרון רצים להיות חלק מתאגיד? למה? אנחנו שמשלמים כאן נהדר ומתוקתקים, הולכים להיות חלק ממשפחה מאוד גדולה של יישובים שהגבייה בהם קשה, אבל זכויותיהן תהיינה זהות לשלנו. זאת אומרת שתוכנית העבודה לא תהיה לפי מי ששילם הוא שמקבל, אלא מי שצריך, ואת סדר העדיפויות יקבע מישהו אחר. אני בחרתי באלי אבוטבול, כי האמנתי בו. אני עדיין מאמינה שהוא לא מיצה את פוטנציאל ההעשרה שלו כאן ליישוב, ואפשר להתווכח על המון דברים שהוא עושה, לחובה ולזכות, אבל העניין של תאגיד המים הוא בנפשנו, ומחר ב6 בערב בואו ביחד לאולם הישיבות במועצה, ונגיד לו, אלי, לא, תשאיר את הטיפול בתשתיות בידיך, ודאג לנו. אל תסתפק בלהרים טלפון למנכ"ל של תאגיד ולבקש. הכסף כבר יהיה שמה. אנחנו נהיה כמו כולם. מים, ביוב, זה הכי בסיסי שיש, ובזה לא משחקים. מחר 6, אולם הישיבות של המועצה המקומית. בואו.